עובר שחקן אחד, לוקח גם את השני. והכדור שלו, יש כאן פנדל. פנדל! עבירה על פלט בתוך הרחבה. בואו נראה איך זה נראה. כן. כן, יש שם תפיסה. פלט הולך פנימה, ומכבי חיפה משיגה את השוויון. שער הראשון של פלט בקדנציה הזאת שלו במכבי חיפה היה במחזור הקודם נגד אקו.